לפניכם תרשים עקבות המתאר את מקומו של גוף בפרקי זמן של שנייה אחת. הגוף נע שמאלה, אנחנו יודעים שמפה הוא נע שמאלה. מה ניתן ללמוד על מהירות הגוף? אוקיי, זה אחד. מה ניתן ללמוד על מהירות הגוף? אני פשוט רואה שבתי 0 הוא בשבע וחצי מטר. אז אם הוא פה בשבע וחצי מטר, אני רואה בחלק השני שהוא בחמש, אז שנייה אחת, ביניהם יש שנייה אחת, אז T1, שנייה אחת, הוא ב5. ב-T2, הוא ב-2.5 מטר. מה אני רואה? שזה מהירות קבועה, היא לא משתנה. ולכן אני ארשום שניתן לראות בציר שהתנועות שוות כל שנייה האדם עובר 2.5 מטר באופן קבוע, זה לא משתנה. סעיף 2, שואלים אותי מהי מהירות הגוף? אנו רואים שהגוף עבר 2.5 מטר בכל שנייה, אז אנחנו פשוט צריכים ללכת לנוסחה של המהירות קבועה. הנוסחה של המהירות קבועה זה V מהירות, שווה לדלטה X חלקי דלטה T, שזה העתק של מקום חלקי הזמן, ולכן הדלטה X שלי, אני יכולה לדעת שהדלטה X זה 5 פחות 7.5, זה C מינוס 2.5. חלקי הזמן שלי זה שנייה אחת. זה מטר וזה שנייה. זה הנוסחה. אז אני אסדר את זה קצת יותר מסודר. V שווה לדלטה X שמצאתי זה מינוס 2.5. עכשיו, הדלטה X זה עוד פעם, זה הסוף פחות התחלה עשיתי. אז לכן, מצאתי אותו. חלקי השנייה האחת שלי, זה המטר, שווה למינוס 2.5 מטר בשנייה. בסעיף 3 אנחנו רואים שמבקשים ממנו איכן יימצא הגוף לאחר 10 שניות מתחילת תנועתו. אוקיי, מה שמצאתי בסעיפים הקודמים זה מה שיעזור לי עכשיו לשאלה הזאת, כי אני יודעת שהדלטה X שווה ל-V כפול T, אז זה שווה ל V, המהירות שמצאתי זה מינוס 2.5. מתנצלת, נגמר לי העת, אז אני פשוט אעשה את זה עם נוט. דלטה X שווה ל-V כפול T שווה למינוס 2.5. זאת אומרת, מה שמצאתי, שזה 2.5 מטר בשנייה. זה. כפול הזמן שלי שהם רוצים 10 שניות, אז כפול 10 שניות שווה למינוס 25 מטר. ידוע לי שהגוף החל את תנועתו ב-7.5 מטר בכיוון החיובי של ציר ה-X. והוא התקדם שמאלה. כעבור 10 שניות, אז אם מצא הגוף, אני פשוט מציבה את מה שמצאתי ב-10 שניות. זה 10 שניות שמצאתי. אז אני פשוט עושה X שווה ל-7.5, שזה ההתחלה שלו. אז זה 7.5 מטר. פחות ה-25 מטר שמצאנו. זה של 10 שניות, זה יוצא מינוס 17.5 מטר. זה הגוף יימצא לאחר 10 שניות במינוס 17.5 מטר.